בשבילי זו מחויבות שבה אני מקבלת אהבה בפרספקטיבה על החיים יותר מכל דבר אחר. אני מחכה למפגשים, אני מחכה לימי שני, אני מקבלת המון המון כוח, המון אהבה. יש דברים כמו משפחה, יש שם מתנדבים שבאים וכל שעון מפגשים עושים פעילויות. משפחה, באמת, אני מרגיש שם כמו בית שני, שלי שם. אתגרים זה, וואו, זה פשוט מוציא אותי. מוציא אותי מהמקום הקשה ונותן לי לנשום. אני רוצה להודות לשגרירי אתגרים שמאפשרים את הדבר הנפלא הזה. Yeah, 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 all the way.